אנחנו מייצגים את כולם. חילונים, חילונים ודתיים. חילונים ודתיים, חרדים ומסורתיים, ספרדים ואשכנזים, אנשי עיר, אנשי כפר, חקלאים, מורים, עצמאים, חיילים, שוטרים, וכולם, כולם, כולם מבקשים שינוי אמיתי. אני רוצה להזכיר מבקשים לעשות הפרדה מוחלטת בין מי שנאמן למדינת ישראל ואין לנו שום בעיה איתו לבין מי שחותר תחת קיומה של המדינה היקרה שלנו. הציבור מאחל להנהגה שתשמור על ארץ ישראל, שתפתח את הנגב, את הגליל, שתשמור על בירתנו ירושלים ותיישב את יהודה ושומרון. הציבור הצביע היום למען זהות יהודית.